ועכשיו לתחקיר המרכזי שלנו הערב, בני גנץ, מי אתה? שאלה שבני גנץ לא שאל אף פעם. לפי הסקרים, הוא ראש הממשלה הבא. הציבור מתברר מאוד אוהב את ההחלטה שלו להצטרף עכשיו לממשלת נתניהו. אבל מי הוא? מה הדעות שלו? במה הוא מאמין? חוץ מהבטחות של נתניהו. הוא הולך עם ימנים, עם שמאלנים, עם מה שזה לא יהיה שיער לפיד עכשיו, אבל הוא תמיד נשאר באמצע. צריך לומר משהו על האיש שלא אומר כלום. הוא מוזר. הוא מוזר. תראו למשל איזה סרטונים הוא מעלה בטיקטוק. בני. מה עכשיו, דנה? מה נגיד על השנה שמסתיימת? האמת היא שהייתה שנה קשה, שנה מורכבת, עם הרבה מאוד קשיים, אבל קרו בה גם דברים טובים. דנה, מה עכשיו? הבן אדם שהכי היית רוצה לארח בסוכה. הייתי מאוד מאוד שמח שישבו כל הזרים הנמצאים בסוכה, ואשכרה לא ידברו על מה שהם רבים. סוכת שלום. חברים, אנחנו התכנסנו לפתור סוגיה מהותית שקורעת את העם. שלג או חוטים. מצד אחד, זה מטיס רחוק יותר. מצד שני, זה מכסה יותר שטח. אתם יודעים מה? זה כמו השמרים. מה כבר האיראנים תפסו בטלפון של גנץ שהיה יותר מביך מהסרטונים שהוא מעלה בעצמו? וזה לא רק בטיקטוק. האיש הזה שתכף יהיה כאן כנראה ראש הממשלה, הוא אפשר השבוע לנתניהו וסמוטריץ' וגפני לבזוז מאות מיליוני שקלים כספים קואליציוניים ולתת אותם לחרדים ולמתנחלים באמצע מלחמה. והרפיסות שלו לא התחילה השבוע. מהיום שהוא נכנס לפוליטיקה, הוא לא באמת אמר שום דבר על ההתנחלויות והגבולות של ישראל, על המקום של הדת במדינה שלנו, על כלכלה, על כלום. רק ממלכתיות, ממלכתי, ממלכתיים, מין איזו דמות מונדסת שיצבו יועצי תדמית שלא רוצים שהוא ירגיז אף אחד, לא את הליברלים וגם לא את החרדים או את המתנחלים. למזלנו, יש אישה אחת שמכירה את גנץ מקרוב. דנה מהטיקטוק, היא מכירה את בני גנץ האמיתי, לא את הגרסה הארוחה שאנחנו מקבלים. ערב טוב, דנה. תודה על שאת מצטרפת אלינו. היי ליאור, היום יום הבורקס הבינלאומי. אם היית בורקס, במה היית ממולה? מה? לא, לא, דנה, אנחנו לא מצלמים סרטון טיק טוק עכשיו. אני מבקש לדבר איתך על בני גנץ. בני? חיימי, אתה יודע, הוא מה זה גבוה. כן, את זה אנחנו יודעים. דנה, את עובדת עם גנץ צמוד, את רואה אותו יום-יום, בלי עריכה. מה הערכים שלו? קודם כל, ערכים. הוא ממש בעד ערכים. הערכים שלו הם ערכים. לא, לא רק. גם ביטחון ואחדות וערכים. הוא גם מאוד בעד חינוך. ראית את הסרטון שבו הוא מכין סנדוויץ'ים לילדים שלו? הוא אומר שם שהוא מאוד בעד חינוך. דנה, אני לא סנדוויץ'. אל תמרחי אותי. מה זה בעד חינוך? כולם בעד חינוך. בסדר, אבל לא כולם צילמו על זה סרטון. יופי, אבל צילמתם גם סרטון שבו גנץ אוכל חריף כמו גל גדות, ובסוף חושף סוד מדהים שזאת בעצם ריבה. איזה ערכים זה אמור לייצג? שאנשים אוהבים את גל גדות. החלום שלי שהוא יאמץ כלב, זה 22K לייקים קל. טוב, בואי רגע ננסה נושאים. רפורמה משפטית, בני גנץ, בעד או נגד? כן. כן בעד או כן נגד? כן, הוא מאוד. מאוד בעד או מאוד נגד? נכון, עכשיו הבנת. לא הבנתי כלום. להמשיך לבנות התנחלויות או להקפיא את ההתנחלויות? זה מזכיר לי סרטון שעשינו לפסח, אנשים שאלו את בני מה עדיף על מצה, שוקולד השחר או נוטלה, אז בני הגאון הזה, מה עשה? שם גם וגם. שם גם וגם! אז זה מה שהוא יעשה עם ההתנחלויות. גם יבנה וגם יקפיא. לא, ימרח אותן בשוקולד, כולם אוהבים שוקולד, וכולם אוהבים את בני גנץ. אבל מי זה? מי זה בני גנץ? את מי הם אוהבים? תגידי, מי השותפים הפוליטיים שלו? עומר ינקלביץ' החרדית או יעל גרמן ממרץ? גדעון סער וזאב אלקין או אופר שלח? מה הוא? ימני? שמאלני? זה מזכיר לי סרטון שעשינו לחנוכה. מה עדיף? סופגניות בלי ריבה או סופגניות גם עם... גם וגם. דנה, כשתיגמר המלחמה בעזה, ישראל תצא למלחמה נוספת על האופי של המדינה שלנו, משיחית דתית או ליברלית ודמוקרטית, ואי אפשר גם וגם. איפה גנץ עומד? מה הוא רוצה? הוא עדיין רוצה להיות יצחק רבין הבא? לא. לרבין היו דעות, וזה לא נגמר טוב. זה לא מתאים לבני. אגב, שאלות לא מגיב טוב ליריות. אז מה הוא כן רוצה? להיות ראש ממשלה. נו, אז לא עדיף שהוא ינהיג, יגיד משהו עם ערך, במקום צלם את הסרטונים האלה שלך בשביל לייקים? מה זאת אומרת את הסרטונים האלה שלך? הם שלו. אבל את כותבת אותה. לא, אני לא. זה מה שהוא מבקש. בני מתעקש שלא משנה מה, נמצא משהו שכולם יאהבו. אתה זוכר?
לפני המלחמה היה בלגן בכיפור? כן, בכיכר דיזנגוף עם התפילה בהפרדה. אתה יודע איזה קשה היה למצוא ניסוח שלא מכעיס אף אחד? אז בסוף עשינו סרטון על סוכת שלום, וזה עוד אחרי שהתפשרתי איתו. הוא רצה שנעשה סרטון שלא אוכל אולב ואתרוג ואומר שהכל טעים. אני לא חושב שאפשר לאכול אולב. יש לי 8 טייקים שמעידים אחרת. טוב, אז אני מבין שגם ממך לא נקבל תשובה. לא צריך תשובות, העיקר שתצביע לנו. אין סיכוי. אל תהיה כל כך החלטי, תלמד מבני, יושב בממשלה ומצביע נגד התקציב שלה. גם וגם. תודה רבה לך, דנה. תודה על שהיית איתנו.